שלום, אנחנו בפרק של פרדמית ואנחנו בפרק של יוטיוברס לייב ואנחנו הולכים להמשיך. אז הפרק אנחנו הולכים להמשיך להתמקצע עם קורסים בדברים, בלהעלות סרטונים ולנקום בנתניאל. אמרתם לי, נתניאל פרק קודם נתן לי כמה לייקים, אני לא סומך עליו, אני בן אדם מאוד ארמומי, כל מה שהוא עושה זה במטרה לפגוע בי, אז אני לא אסמוך עליו ואני לא אתייחס לזה שהוא נתן לי לייקים. אני אמשיך עם הנקמה שלי. טוב, את, יאללה, אני תתחילי לצלם. אמרתם לי, רגע, צריך לדבר איתה קצת, שלא תפרוש לי. בוא נדבר על fame, על לא יודע מה היא אוהבת, aero, fashion נראה לי גם אוהבת. בוא נריץ את כל זה, שהחברות תעלה, נריץ את זה, נדבר איתה עוד פעם על פשן, עוד פעם על פיים. אני יכול להגיד לה גם לקחת קורסים, אבל לא ראיתי את זה. טוב רגע, לאן היא הלכה לי? נו, אני באמצע השיחה שלה, עוד פעם היא הלכה לי באמצע? בואי לפה, נדבר על פשן, קוקינג, אני לא יודע אם היא אוהבת לדבר על זה, אני לא חושב. נדבר על אירו, בוא נעלה את הפס עד הסוף. אוקיי יופי, העליתי את זה לסוף. יופי, זה משהו שאני לא צריך לדאוג. יאללה, זאתי רוצה להתכתב. רגע, לפני שאני מתכתב, ירד לי כסף על חירת החודש, היה לי 4,000, ויש לי פחות. בוא נגיד לה, make video, על מה היא תצלם. בוא נעיף את זה. תצלמי על משחק פופולרי. כל אלה פופולרים, זה הכי פופולרי, אבל אני אגיד לצלם על זה. עשיתי על זה גיימפליי אחד, בוא נגיד לעשות עוד גיימפליי, ואז אם יהיה אפשר review גם יהיה נחמד. יאללה, תעשי סטארט וידאו. אוקיי, בוא ניתן לה את סטיישן 2. כל זה בסדר. יאללה, אוטומטיק. כותרת. בוא נלך על, בוא נקרא לפרק. יש לי, אחלה קליק בייט. The end of the series. סוף הסדרה. סימני שאלה. אחד עם קריאה. יאללה, נקסט. אחלה קליק בייט. אוקיי, עכשיו מה שאני אעשה, טוב, אני מתכתב עם הזאתי פה. אני רוצה לעשות את הקורסים הקצרים. אוקיי, התכתבתי עם זאתי, זאתי שמחה שהיא חברה שלי, ידידה יותר, נכון? עוד פעם נתכתב, הרגע התכתבנו, עזבי אותי. אני אלך לעשות קורסים, יש את הקורסים הקצרים חדשים, אני רוצה לעשות אותם, יאללה, סטארט קורס. בוא נראה מה יש לי פה קצר. בן אדם עסוק, אין לי זמן לעשות קורסים כל הזמן. 3 ימים, אוקיי, זה אהבתי, יאללה. בוא נלך על זה, נריץ את הזמן. זאתי מכינה סרטון בינתיים, אין לי מה לדאוג, יש לי זמן פנוי. אתם גם אומרים לי כל הזמן לקנות את המחשב למעלה, אבל אין לי למה, אם יש, אנחנו רק 2 אנשים בערוץ, למה שנקנה עוד מחשב? זה סתם בזבוז כסף. או, סיימת הסרטון, בוא נראה. מעניין. לא כל כך, למה לא? זה משחק מאוד מעניין. טוב, 69 זה מספר מיוחד, בוא נעשה פאבליש וידאו. יופי, זה עולה. אני אמשיך עם הקורס. אתם יודעים מה, אני אגיד לה לעשות עוד סרטון, מה? סתם תשב לי פה בלי לעשות כלום, יאללה, תעשי מייק וידאו. תעשי מייק וידאו. תעשי סרטון. זה ירד הפופולרית שלו, מה זה? במכה ירד, פתאום. יש לי משחק פופולרי פה, עוד אחד? כל אלה חרה, אני אמכור את כל אלה. בוא נמכור את זה, זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. בוא, אני אשלח לה כסף מזה. מה, נשארו לי רק 2 משחקים? על הפנים. אני אגיד לה לעשות על זה עוד פעם, תעשה ריוויו, וזה יהיה הסרטון האחרון על המשחק הזה. עוד שפרק קודם קראתי לזה סוף של הסדרה. בוא נראה. כל זה בסדר, אוטומטי. כותרת, עוד כותרת, קליק בייט. יש לי אחלה כותרת גם, The End of YouTube. סימני שאלה, קריאה אחדים, זה הסוף של יוטיוב, עם יו, במשחק הזה קוראים לזה יוטיוב. מזמינו אותי למסיבה, קריזי נייט, אני אגיד לה לא, אני מצטער. היי, הני, אוקיי, מזמינו אותי לאיבנט, אני אסכים, אבל אני חייב לישון קודם, וואי, הקורס הזה לוקח מלא זמן. בוא נעשה סליפ, ונאכל המבורגר. אני לא יודע מתי האיבנט הזה, בוא נראה. יהיה פרזנטיישון בשביעי, זה מחר, אוקיי, אני יכול להמשיך עם הקורס הזה בינתיים, יאללה. אני בינתיים מצלם את סרטון, הכל מתקתק, כל העסק, אוי, סימה, בוא נראה. אוקיי, וואו, מה קרה, מה זה, פתאום נהיה הרבה יותר מעניין. אולי כי זה ריוויו? אוקיי, יאללה, לכי על זה. סרטון הקודם, את האמת, לא ראיתי את התגובות של זה. בוא נסתכל, see comments, אם זה ייתן לי. רגע, יש לי את זה, congratulations, see you have, מה? חולי יודע, אני לא יודע מה, לא ראיתי את זה. טוב, רגע, בוא נראה. יש 2 דיסלייקים, אחד מרוברט, מה זה, עוד פעם נתניאל בעזבה? קורא לעצמו טורי, אבל זה נראה בול נתניאל, מה זה? גם קיירה נתנה לי דיסלייק, אוקיי. רגע, בוא נעד טיפה את המשחק שנייה. יש לי פה enter the number, מה זה? להיכנס לנטוורק של white bands, זה היה, אני צריך 1,000,000 סאבים, אוקיי. אבל זה לא משהו חדש, זה חדש. זה לפרזנטיישן, אוקיי, זה עכשיו, רגע, אני חייב, תעצור את הקורס. יאללה, יש לי את הדבר הזה שאני צריך ללכת אליו. מציגים משחק, אני מקבל משחק חינם, מה? אני לא אנצל את זה. יאללה, בוא נלך לאיבנט, אמרתי לי להחליף בגדים קצת, לא יודע. אני אלך עם הזהות היוטוברית הסודית שלי. מה? מי זה? אני לא יודע מי זה. אמרתי לי גם לקנות בגדים, אז אולי אני אעשה משהו, אני אעשה את זה כאילו אחרי זה. אני כל כך הרבה מכנסיים לבחור, אני אלך יותר פורמלי כזה, לא יודע מה ההבדל, נראה אותו דבר. אני לא קושר סחוכים, אני איפול, אני כנראה איפול. טוב, יאללה, בוא נלך לאיבנט. הסרטון השני גם עלה, רגע, אני רוצה, זה, see comments, רגע. בוא נראה, 2 דיסלייקים עוד פעם, נתניאל וזיון, איזה שם יש לו זה? אוקיי, בוא נשב, יאללה, תתחילו, קוראים לזה, למשחק 8-bit ice, אוקיי, קרח 8 ביטים. ברוכים הבאים לפרזנטציה של המשחק 8-bit ice, תמיד זה שם קליט כזה, 8-bit ice, משחק סטרטגיה, הוא הולך להיות ל-PS Vita, יש לי את הדבר הזה, אני חושב. עוד פעם, נותנים להם ציון טוב בפריוויוז. אמרת לי לא תתייחס לציון לפני שהוא יוצא, כי כאילו הוא לא יצא עדיין, אז אין לו ציון, בגלל זה תמיד יש לו כוכב, אז אוקיי, אני אקשיב לזה. אוקיי, אני מבקש את המשחק חינם, אני צריך לבדוק מי נותן אותו, אבל הנה, יאללה, סיימנו. אוקיי, בוא נראה, מי מחלק את המשחק פה? אתה לא, אתה גם לא. פשוט תלחץ על כולם, כמו תמיד. הנה, מה שלומך? קדי נייס פה איפשהו?
אולי אני יכול לדבר איתה? היא לא תזהה אותי, כי אני עם הפרצוף הסמוי שלי. הנה נתניאל, איך אני מרביץ לו? איפה הבן אדם שמחלק את המשרק? שלחצתי על כולם. פספסתי פה מישהו? מה זה, מתנשקים? מה הם עושים פה? הם סתם מדברים מאוד צמודים אחד לשני. אוקיי, לא זה... לא, אני לא מוצא את הבן אדם שמחלק את המשרק. אולי הוא יותר לשמה? יש פה מישהו? לא, אני לא חושב שזה הוא. מה זה, אף אחד לא מחלק? הלו. או, הנה, הנה, או. סוף סוף, Ask for Game. שלום. אני רוצה את המשחק. יופי, נתנת לי אותו? מצוין. בסדר, לא צריך לדבר. רק רציתי משחק. איזה יבש שאני, אני בא אליה כאלה. טוב, תביא לי משחק, אוקיי, בסדר. אז אני הולך. איך היא זיהתה אותי? כנראה ראיתי לה תעודת זהות, אף אחד לא יכול לזהות אותי במסכה הזאת. יאללה, בואי לך הביתה. ו... או, אוקיי, בוא נראה מה קיבלתי פה. את המשחק, מצוין. אוקיי, אמרו לי תודה שהגעתי. אוקיי, אז עכשיו אני אמשיך את הקורס שלי, ואני אגיד לאנה לעשות סרטון למשחק הזה שעדיין לא יצא. זה אומר שזה הולך להיות ממש פופולרי. אנחנו נעשה First Impression, יוצא ב-10 לספטמבר. אני אעשה First Impression לפני שיצא. אני אמשיך עם עם הכותרות של For the Future. בוא נראה, Station 1, אני יכול לתת לה. אוטומטיק וכותרת. בוא נראה, another video from the future. עוד סרטון מהעתיד? סימני קריאה שאלה. טוב, אני אמשיך עם הקורס שלי. רגע, יש לי פה קלפים משהו קיבלתי? לא. תם יש לי סימן קריאה. אוקיי, אני אמשיך את הקורס, continue course, בוא נעיץ את זה, את הכל. אוקיי, היא מייצרת כסף אינטרנט, כסף זורם. למרות שאם שתינו היו עושים סרטונים, אולי זה היה יותר מהיר. יאללה, אני לקראת סיום הקורס. אוקיי, מצוין. למרות שזה קורס של 3 ימים, לקח לי הרבה זמן לעשות. אם זה היה שבוע, וואו. לא הייתי עושה אותו במכה אחת, בטוח. אוקיי, ואני מסיים את הקורס, עכשיו, אוקיי, סיימתי, בוא נראה. אוקיי, זה עלה לי כל הדברים האלה, אז אמורים לעלות את הציונים שלה הזה. עכשיו רגע, לפני שאני אעשה משהו אחר, אני רוצה לבחור את הקורס, רגע, היא סיימה את הסרטון? בוא נראה. 97% מעניין, מצוין. הציון אולי קצת נמוך, למרות שהוא אומר לי new record. יאללה, פאבליש וידאו. הל, רוצים לעשות אקסקלוסיב גיימפליי לסרטון, אוקיי, בוא נראה, מביאים לי $600, וואו, מגניב. אני רוצה שנעשה גיימפליי על אולטרוויולט מס דיזל להל פי-סי, או להל פי-סי מצוין. אני אעשה אותו בעצמי את הסרטון הזה. רגע, אני אלך לישון, אני אוכל המבורגר, בוא נעיץ את זה. הנה, הגיע המשרק, אני אוכל את המבורגר שלי, המבורגר חסה. אוקיי, רגע, אני אבחר קורס חדש, יש לי פה ארוכים כאלה, אין לי פה קצרים, וגם יקרים הארוכים. אתה יודע, מביא לי את נקודות תסריט, אוי, זה מביא לי מהכל, אוקיי, אני לוקח את זה. אני אעשה אותו, אבל לא עכשיו. לא עכשיו, עצור. זה ייקח לי זמן. וואי, נו, למה לא לוחץ על המדרגות כל הזמן? אני רוצה לפתוח את הקופסה הזאת. אוקיי, ועכשיו אני צריך לצלם על זה. איך קוראים למשחק? אולטרוויולט מס דיזל. להל פי-סי. צריך לעשות גיימפליי, אוקיי, מצוין. אני יכול לעשות את זה, אני לא צריך את המסך טלוויזיה אפילו. אולטרוויולט, הנה, בדיוק, זה גיימפליי. בוא נעשה את זה, הוא לא פופולרי כל כך. אני אקבל על זה מלא כסף, ויש לו ציון טוב גם. יאללה. הוא לא יצא עדיין עם המשחק הזה דרך אגב. סטיישון 1, לא, אני אקח את סטיישון 2 כי הבאתי לה את 1, אבל הם אותו דבר תכלס עכשיו. אין אחד שיותר טוב מהשני. אוקיי, כל זה תוקיי מצוין, על הכותרת קליק ביתית. נקרא לסרטון. דרך אגב, הסרטון שלה אני עלתה. עלה, לא עלתה. בואי לך קליק בית פשוט כזה, How to get free money. איך להשיג כסף חינם? סימני קריאה, שאלה? חדים, כמובן. מעניין אם מישהו מאמין לי כבר לקליק ביתים האלה. אני חושב שלא, שכבר הבאתי את כל הסאבים בגלל זה. לא, יש לי 900,000 סאבים כבר, אני צריך להגיע למיליון הזה. טוב, עוד את המשחק, בוא נעשה משהו מטורלל. אוקיי, וכבר כיסיתי חלק גדול. וואי, כמה זמן לא ציננתי במחשב. כל הזמן ציננתי במשחקים לכל מיני קונסולות מוזרות. משהו מטורלל עוד פעם? חסר לי את 3-2 עדיין. משהו עצבני. סאונד בתסריט, מצוין. וחסר לי רק... לא, זה היה סאונד בדרמה. חסר לי תסריט. משהו עצבני עם תסריט אני צריך. יש לי את זה. יש לי מלא אנרגיה עכשיו. זהו, כיסיתי את כל הנקודות של הכל. אז אני פשוט אקח קלפים שלוקחים כמה שיותר אנרגיה. הנה, זה נגיד. וואו, זה מביא לי הרבה נקודות. יש לי קלפים טובים עכשיו, אני חייב להגיד. משהו מצחיק. אין לי משהו מצחיק עם הרבה אנרגיה. זה לוקח הרבה אנרגיה. תפס גם מצוין. אז יאללה, יש לי את כל הנקודות. יש לי מלא נקודות מהכל. פי 2 כמעט, מכולם חוץ מהאחרון שם. בוא ניקח את זה, נשים את זה, ואני חושב שיהיה לי אדום. בוא נעשה שלא. נשים את זה ככה. זה עם זה. אוקיי, יהיה לי אדום 1-2. אני ממש רוצה להימנע מהאדומים האלה. לא, אני בטוח יהיה לי שתי אדומים לפחות. טוב, אני אחסה את זה עם תסריט. לא, עדיין אני מספיק מהכחול הזה. בגלל האדומים האלה כנראה. בעיה, מה אני עושה? ואני שם ככה, זה שתי אדומים. לא טוב. אני חושב שאין דרך להשאיר את זה בלי שתי אדומים. טוב, אחות כל השאר בסדר, בוא נוסיף קצת, לא יודע, אפקט. פה אין לה את התוכנת עריכה הכי אחרונה. אוקיי, אני צריך לקנות פה את התוכנת עריכה. תוספתי קצת מהכל, נעשה פרוסס, בוא נראה. הסרטון, 75 מעניין, בסדר. הציון סבבה. כמעט מגיע ל-3,000 כבר. מגיע לרמה של אני. יאללה, פאבליש וידאו. זה המשחק לא היה הכי פופולרי, אבל היה לו ציון טוב. אוקיי, נראה עם המסכה שלה, עם האף במשקפיים. עכשיו מה אני צריך לעשות? אני אמשיך עם הקורס שלי, תוך כדי שהסרטון עולה רגע, לא ראיתי את התגובות של הסרטון של אנה. בוא נראה, אנה, יש לה דיסלייק אחד מדוגלס. אוקיי, אני לא רואה פה את... גם זה נראה כמו נתניאל, לא? יש מצב זהו אפילו. אני לא רואה את נתניאל או את רוברט, אז כנראה זהו. אלא בוא נריץ את כל זה, הסרטון שלי עולה בינתיים. זה מה שביקשו החברה שמאמחים לשלם לי אז הרבה כסף. הנה, הם אומרים לי, כל הכבוד לך. עכשיו הם יביאו לי כסף, הנה, הביאו לי כבר. מצוין, אוקיי, אז אני יכול בעיקרון לחסות את החודש? לא, עדיין לא. אחרי הסרטון הזה, עם 461, אני חסה. טוב, רגע, עכשיו בינתיים, אני לא עושה כלום, אז בוא נגיד לה לעשות סרטון. אני,
יאללה, לעבוד. אל תצלמי, זה נהיה ממש פופולרי. הציון גרוע, הם אמרו שיהיה להם ציון טוב, הוא לא כזה טוב, אבל הוא פופולרי, אז יאללה. תעשי גיימפליי ואז נעשה ריוויו. תקריא את עמדה 2, בסדר? כל זה בסדר, יאללה, אוטומטיק. בוא נראה. 8 ביט אייס גיימפליי, איך נקרא לו בשפת הקליק ביתיות. בשפת הקליק ביתיות. I'm dying, help me. אני מת, תעזרו לי. זה לא קליק בית אפילו. די, הקליק בית שלי לא טובים כמו פעם, אני לא יודע, אני חייב לחדש רעיונות, אני חייב לעשות רשימה ארוכה עם קליק ביתים שאני יכול להשתמש. טוב, נריץ את הזמן. רגע, לא הסתכלתי על התגובות בסרטון הזה שהעליתי. בוא נראה. יש לי רק דיסלייק מנתניאל, אוקיי? זה אומר שאין לי דיסלייקים. מצוין. מה זה סטפ ביי סטפ המשימה הזאת? לא נותן לי להסתכל על משימה, למה? לייק, אני מהזמן מורץ. אוקיי. הם רוצים שאני אשחק במשחק קודם, לפני שאני אעשה וולטרו. אוקיי, אז אולי נעשה וולטרו, כי זה משימה, זה מביא לי XP. בטיירלס אדיטור אני צריך לערוך עוד 4 סרטונים, כדי שאני אגיע ל-30 סרטונים ערוכים. אוקיי. דרך אגב, עשיתי את הקורסים, אז קיבלתי את המשימה הזאת, זה גם XP, זה אחלה. אני חושב שעוד משימה כזאת אני עולה רמה. וקיבלתי עכשיו עוד משימה, לעשות 5 קורסים? יופי. מאוד מקורים המשימות פה. דרך אגב, יש לי כסף כדי לחסות את החודש כבר, ואנחנו רק באמצע. בוא נראה, הסרטון האחרון של אנה, 3,000, עניין 75, בסדר, יאללה, תפרסמי, זה אחלה כסף. אוקיי, אני אעצור רגע את הקורס, כי אני רואה שאני מאוד עייף, אני אמשיך ביום אחר, זה 7 ימים קורס, די הרבה. אז בוא נשען, נאכל, ומחר נצלם סרטונים, או שאני אלך למסיבות להכיר אנשים. אני רוצה לצלם עם האקסיומרה הזאת, אולי אני אזמין אותה, זה מביא להרבה סבים כל פעם שאני מצלם איתה. אזמין אותה אליי הביתה, נצלם על משחק פופולרי. לא אקסיומרה, מקינה. אקסיומרה, אני חושב שאין לה ערוץ, נכון? בדקתי פעם? או אקסיומרה? הנה, אקסיומרה. כמעט בטוח שבדקתי, זה פה, בוא נראה, אקסיומרה. הנה מקינה, עם 2.1 מיליון סאבים, זה די הרבה, זה אחלה קידום. אקסיומרה, אני לא רואה פה. יש פה הרבה אנשים שנראים כמו נתניאל, הנה קרייזי נייס. אה, נט, אני יכול לצלם עם קרייזי נייס, ועל הדרך אני אזמין אותה הביתה. תראו את נתניאל המניאק עם 2 מיליון סאבים. כל חכו, אני אקוף אותו. טוב, אקסיומרה, לא רואה שהיא פה, אבל אני אזמין את קרייזי נייס ואני אצלם איתה. בעצם קיבלתי ממנה בוסטים, ולא ידעתי אפילו. יאללה, בוא נראה. קרייזי נייס, בוא נזמין אותה אליי הביתה. נדבר איתה קצת שלא תשכח ממני, ואז היא מתעצבנת. אוקיי, הזמנתי אותה ובום, היא הופיעה פה. זאת שהזמנת אותי, איך אתה? בוא נדבר על... רגע, קודם כל, כל הנשיקה וזה. חיבוק, מתנה. ואז נדבר על אירו, על... מוזיקה, אני לא זוכר אם אוהבת. אני עושה פלר, נדבר על יוטיוב? אני לא זוכר אם אוהבת לדבר על יוטיוב. לא משנה, אני מלא את היחסים. נדבר על יחטה, כולם נדבר על יחטה ועל אירו. יאללה, בוא נריץ את כל זה. טוב, יאללה, זהו, דיברתי איתה מספיק. היא לא תשכח ממני בזמן הקרוב, אם אתם יודעים על מה התכוון. אוקיי, אז בוא נדבר על קולאבורייטין הוידאו. היא לא רוצה עכשיו. בסדר, עוד כמה דקות היא תרצה, ככה זה עובד איתה. בוא נלך למעלה, בוא נעקוב אחריה. אני צריך לסלם על משהו פופולרי. בוא נראה, קודם כל, קולאבורייט, עכשיו היא רוצה? לא, היא לא רוצה עדיין. בוא נראה אם אני יכול לקנות משחק מאוד פופולרי. בוא נראה. אתם יודעים מה, אני אלך קודם לחנות בגדים. אני לא אקנה משחק פופולרי, כאילו, יש לי כבר משחקים פופולריים. בוא נראה מה יש בחנות בגדים, יש משהו שמעניין אותי. אתם אומרים לי כל הזמן, דוד, תקנה בגדים. דוד, בסדר, הנה, אני קונה בגדים. מה זה? יש פה תחפושת של נינג'ה. קראטט, אאוטפיט. וואי, זה ילך ממש טוב עם מאפה מזויף שלי. יאללה, קניתי. תראית, אני צריך בגדים מכל מיני סוגים. שף אוטפיט? אני קונה כמה בגדים שיהיה לי לכל מיני מצבים. משהו פורמלי אני צריך גם. זה אני חושב פורמלי. וואי, בזבזתי מלא כסף. זה מאוד יקר כל הדברים האלה. בסקטבול טישרט? יש לי תחפושת כבר. יש תחפושת של ספיידרמן. וואי, אני אלך עם זה קבוע. בוא נגיד, זה עולה 80. רגע, יש גם מכנס של ספיידרמן? יו, זה. יש מכנס של ספיידרמן. רגע, יש את המכנס של הנינג'ה? הנה, מכנס של נינג'ה. אני אוכל להפריף בגדים לכל סרטון, זה יהיה מגניב. מוצא מכנס... וואי, אני מוציא מלא כסף. טוב, אני אחזיר את זה עכשיו עם הסרטון שעלה. טוב, מכנסים פורמליים יש לי תכלס. מבחינת גלאסס, יש פה משהו של ספיידרמן? לא, יש לי כבר את האלה. קובעים, אולי יש פה את המסכה? אין פה מסכה של ספיידרמן. יש פה של סטורמטרופר. אוקיי. מה זה? יש פה קובע של המונד, מ-Overwatch. זה נראה, לא, תאמת נראה לי זה דוב, אבל זה ממש אזכיר הצבעים בזה. יש פה קובע של פיקאצ'ו. טוב, שירץ ראינו, אקססוריז. אקססוריז. מדליות בזה. או, עניבה. זה יכול להיות פורמלי. אוקיי, אז קניתי מלא בגדים. בוא נראה אם קרזינס רוצה לצלם עכשיו. או, יופי, עכשיו היא רוצה. אחרי כמה דקות זה עובר ללא רוצה הזה. אוקיי, משחק פופולרי. מה הכי פופולרי אצלי? זה. יאללה, בוא נעשה קולאב. מצוין. סטיישון 1 אנחנו ניקח. מדירקשן אפל פילטר. לא. מדירקשן אפל בידירקשונל. אוקיי. בוא נראה, מה אני אכתוב. בוא נקרא לסרטון משהו כמו My Awesome Girlfriend. חברה המדהימה שלי. סימני קריאה ואיך אני. בטוח שזה קליק בייט כל כך. אני ארד עוד פעם מהקליק בייט. נחזור לזה אחרי זה. שלי רעיונות טרים. ומה תכתבו בתגובות רעיונות לקליק בייט טוב, אבל תרשמו סתם שטויות בכאילו דברים כזה מגילים, ראיתי הרבה אנשים רושמים דברים מגילים כאילו זה קליק בייט. ניקוסופט, רוצים שאני אעשה להם סרטון? לקחתי. אוקיי, משלחו לי את המשרד. למה אני לא מצלם? אני מחכה לקייזינט. אוקיי, עכשיו. פתאום תשלחו לי בתגובות רעיונות לקליק בייטים, ואני אאסוף את הכי טובים ויעשה רשימה כזאת, ואז אני אקח משם כל פעם. אם אני אזכור. אני כנראה אזכור. אוקיי, משהו מצחיק.
יש לי את זה. עכשיו עוד פעם משהו שמח. אין לי שמח, יש לי מטורלל. אבל שאלה עם קופירייט, אז אני אקח את שלי. תראות שהוא לא מביא לי כמעט נקודות. משהו עצבני, יש לי את זה. מביא לי גם תסריט, הוא מביא לי פי 2 תסריט, אוקיי. אוקיי, כיסית את התסריט, חסר לי דרמה בסאונד, מצוין. משהו מטורלל, מטורלל. יש לי את שאלה, מה, כל הקלפים שלי עם קופירייט. מה הולך פה, קריזינט, את רוצה לספר לי משהו? משהו עצבני. אוקיי, יש לי קלף פה עצבני טוב. יופי, יופי, כיסיתי הכל, סבבה. אז עכשיו אני אקח קלפים שלוקחים הרבה אנרגיה, ואז בעריכה אני אקח את הקלפים הכי טובים. משהו רציני, לוקח את זה. עוד פעם משהו רציני, אני אקח את זה. וואי, תראו את התסריט, יש לי 24 מתוך 4. מצוין. אוקיי, משהו שמח, יש לי את זה. וזה, אין לי יותר אנרגיה לכלום. אוקיי, יאללה, לעריכה. בוא נראה, בוא נשים את זה, את זה. ואני כבר רואה שיהיה לי פה אדום. אדום אחד יהיה לי, לשים את זה. אלא אם כן נוכל לוותר על הדבר הזה. ננסה ככה. לא, אני חושב שיהיה לי אדום, כמעט בטוח. ננסה ככה. לא. הנה ככה, אבל עדיין יש לי אדום, נו, למה? למה יש לי אדום, למה? רגע, בוא ננסה לשים את זה פה, ואז, אין לי בעיה, יש לי שתי אדומים עדיין. טוב, אבל כיסיתי את כל הנקודות של הכל? כן, יופי, אוקיי, אז נוסיף בעריכה עכשיו את זה. אוקיי, כיסיתי את הכחול הזה גם, וכל השאר סתם נוסיף אפקטים מכל מיני, יאללה. אוקיי, תן לי סרטון טוב, איכותי, היא מוסיפה לי גם עניין, 94% מעניין, וניקוד די סבבה, 2540. יאללה, פבליש, הולך להיות סרטון מצליח. רגע, יש לי את הקולב ששכחתי ממנו. אוי, רוצים שאני אעשה קולב? ליטל פייט, אני לא יודע אם אני אספיק, בוא נעשה מהר, אני רוצה לעשות סליפ ולאכול המבורגר, בוא נראה אם אני אספיק לעשות את הכל ואז לעלות את הסרטון גם. אין לי זמן בכלל, לוקח לי 5 שעות כמעט להגיע למיטה, הבית לא עד כדי כך גדול. או רגע, הנה עלה הסרטון שלי, בוא נראה, שתי דיסלייקים, נתניאל ויסמין. אוקיי, נתניאל לא נחשב, אני לא אוכל את המבורגר, אני לא חושב שאני אספיק לעשות את הסרטון שהם ביקשו ממני. אתם רוצים קולאב על ליטל פייטר, הנה המשחק שלהם, בוא נעשה... בוא ננסה עם קרייזי נייס לעשות קולאב. קולאבורייט, ליטל פייטר, רק שנספיק, אני לא חושב שנספיק. אוקיי, מאוד מעניין. אוקיי, אז גם אם לא נקבל את הכסף, אני ארוויח צופים מזה. רגע, נעלמה לי קרייזי נייס, רגע, יצאתי מזה בטעות. אוי, הנה, הנה, מהר, מהר, מהר. וואי, אני לא אספיק בחיים. קולאבורייט, לא, היא לא רוצה עכשיו, לא. קרייזי נייס, תראי איך הזמן עובר מהר, מה זה? 30? לא הבנתי, יש עוד פה זה שניות? אני לא אספיק בחיים. היא לא רוצה לעשות קולאבורייט, אולי זאת היא רוצה? או, אני רוצה. טוב, אני תציל אותי. יאללה, סרטון. סטיישון אחד, בדירקשונל, יאללה, קונטיניו, כותרת. בוא נלך עוד פעם על הקליק בייט, I quit, אני פורש. ככה, רק זה, בלי סימני קריאה, בלי כלום, זה הכי מלחיץ. תראו, רק להגיע למחשב לוקח לי איזה 5 שעות, מה הולך כאן? לא, יש לי רק 20 שעות לעשות את הכל. עכשיו גם מה אני צריכה להגיע, גם לוקח לשעה להגיע. מה זה? אוקיי, מתחיל לצלם. משהו שמח. בוא ניקח את זה. בוא נראה, הזמן שלוקח לי פה לבחור קלפים, זה גם משפיע על הזמן מחוץ לצילום? מעניין. אז בוא ניקח מהר משהו רציני, אין לי רציני, יש לי את זה, עצבני. אוקיי, גם תפס. יאללה מהר, בוא נבחר קלפים מהר, מהר, משהו רציני. יש לי את זה. יאללה, חסר לי רק דרמה וסאונד, לא. קריזינס בעטה בי, למה? משהו מטורלל. אוקיי, לקחתי את זה. אני לא מסתכל מה זה מביא לי אפילו, פשוט לוקח. חסר לי דרמה וסאונד עדיין, עצבני. לא, זה מביא לי דרמה וסאונד, מצוין. חסר לי רק דרמה. משהו שמח, אין לי שמח, אבל אני צריך דרמה, אז אני אקח עצבני, תופס? לא, לא תפס, טוב, לפחות זה עדיין מביא לי נקודות. משהו עצבני, אוקיי, זה מביא לי דרמה, בתכלס נראה לי אין לי אנרגיה לשום דבר, אוקיי, יש לי לזה, או לזה, אני אקח את זה, אוקיי, זהו, עכשיו אין לי אנרגיה לכלום, יאללה, תעביר אותי לעריכה. אפשר ללכת למחשב כדי לערוך, גם ייקח לי איזה 5 שעות בטח, אוקיי, פספסתי את ה... תוך כדי צילום, פספסתי את המשימה, לא, הנה, תעצבנו עליי, נו, לא הביאו לי כסף, לפחות המשחק פופולרי. וזה גם קולאב, בוא נראה אם אני מצליח להתאים פה הכל, בלי אדומים, הרבה זמן לא היה לי את זה. עושים ככה, ככה, או, בלי אדומים, אוקיי, נקודות יש לי הכל, כן, וואי, יצא טוב, יאללה בוא נשים סתם דברים. יאללה, פרוסס, הוא סרטון, 94 מעניין, מצוין, הציון גם טוב, בסדר, גם אם לא קיבלתי את הכסף, אני אעשה אותו בסרטון עכשיו. יאללה, פאבליש וידאו, וטוב, יש לי קורס להמשיך, אבל אני אעשה את זה בפרק הבא, אז אני מקווה שנהניתם, תתנו לייק מתכוננים פרקים, תירשמו לערוץ אם אתם לא רשומים, תעקבו בטוויטר, תרשימו את זה למטה, וזמן אני אתראה בפרק הבא של בוף, תפסיקי להתכתב איתי, יאללה ביי.